האם שיטת הבחירות הנהוגה באמריקה מותרת על פי ההלכה? קודם צריך לדעת, מה שיטת הבחירות הנהוגה? באמריקה, באנגליה, בגרמניה ובעוד מקומות. זה נקרא בחירה אזורית. כלומר, כל אזור בוחר את הנציגים שלו לבית המבחרים. והנציגים בוחרים את הנשיא. יש בכל אמריקה, לא יודע כמה, 500 נציגים. 600, 500 נציגים. אבל המדינות, לא כל מדינה אותו מספר הנציגים. יש מדינה עם מעט אנשים, 3 נציגים. יש מדינה עם הרבה אזרחים, 50 נציגים. כדי להיבחר נשיא ארצות הברית, צריך חצי. חצי מכל הנציגים. עכשיו, בכל מדינה יש כמובן נציגים מכל המפלגות. אגב, בארצות הברית יש רק שתי מפלגות, דמוקרטיה ורפובליקנית. אבל יש עוד מפלגות, אבל זה לא עוזר להם. כבר שנים, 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 אף מפלגה לא מצליחה להזיז משהו. למה? כי בבחירות האזוריות של 50 מדינות, מי שזוכה לרוב, הוא לוקח את הכל. מה שנקרא Winner takes all. כלומר, אם במדינה הזאת בחרו 20 בעד רפובליקנים, 30 בעד דמוקרטים, עכשיו כל הנציגים הם דמוקרטים. רק דמוקרטים נציגים. בפועל, יודעים מראש מה כל מדינה אוהבת. אבל יש מדינות מתנדנדות. Swing states. Swing. אז כל המאמץ האלקטורלי הוא על המדינות האלה. תיאורטית, יכול להיות, בגלל השיטה הזאת, ש winner takes all, שיבחר נשיא ארצות הברית, ש רוב הנציגים בעדו, אבל מיעוט האומה בעדו. זה מה שקרה לבוש, בהבדל דק. הנבחר, למי הוא חייב? אני דמוקרט, ובמדינה שלו קיבלנו מיעוט, לא, קיבלנו רוב, הדמוקרטים,
אני חייב למדינה, לא רק למפלגה שלי, כי המדינה היא מכריעה. מי המציא את השיטה הזאת? באירופה. שמדינה הייתה מורכבת להמון המון המון מדינות קטנות. גרמניה, אנגליה וכולו. והחליטו להתאחד, אבל לא איחוד גמור. כל מדינה שומרת על עצמה. בכלל, איחוד גרמניה זה מאוחר. גם איחוד איטליה זה מאוחר. ולכן, אנחנו, מדינתנו, רוצים את הנציג שלנו. כשאנחנו נותנים בו אמון, והוא מחויב לנו, ידאג לנו. זה השיטה. גם אמריקה. יש 50 מדינות, או 51, לא זוכר כמה, והן שונות. וכל מדינה רוצה נציג שלה. מעלות קשר לבוחר. כי אני נבחרתי על ידי המדינה הזאת, הם מכירים אותי, אני מכיר אותם, אני חייב להם. בית, זה יציב. במדינה כמו שלנו, יש טונות של מפלגות, ולא מצליחים להרכיב קואליציה. שם אין קואליציה. יש רוב יציב. גם אנשים חדשים יכולים להיכנס. חיסרון, אמרנו מדינה 3, מדינה 50, לפי מספר התושבים, אבל יש שינויים דמוגרפיים. עשר כבר לשנות, 4, 40, יהיו מריבות גדולות. רק מפלגות גדולות עולות, 2. אבל מה עם בן אדם? יש לו דעה, לא כמפלגה הזאת ולא כמפלגה הזאת. לא אדם אחד, הרבה אנשים. אז מה? עד כאן, מה קורה באמריקה? בארץ, כמה פעמים הציעו גם בחירות אזוריות. למה? בשביל יציבות. חטא קשה, קואליציה, אי אפשר לעבוד. אבל, וגם האזור משולה, עוד מעלה. אבל, איך תחלק לאזורים? איזה אזורים? תל אביב, חיפה, ירושלים, כמה אזורים? יש אמרו 12, יש אמרו 17, יש אמרו 60, יש אמרו 120. והמצב העכשווי, יש לו יתרון. מתן ביטוי למגוון דעות. גם חלוקה אזורית, אין לה שום משמעות. בכל עיר יש ימנים, שמאלנים, אשכנזים, ספרדים, דתיים, לא דתיים, מה זה אזור? כל האזורים הם אותו דבר. זה, אין לזה משמעות. אבל אם היינו רוצים, יכולים? כן. איך בוחרים מלך? רמב״ם, משנה כריתות הראשונה. יש כמה אפשרויות. הסכמת האומה. רוב האומה. סנהדרין. נביא. כהן גדול. כל אופן שירצו. מה זה כל אופן שירצו?
אזוריות, אגב, אמרתי בפשטות, אזוריות ויחסיות, אבל יש קומבינות בלי סוף, גם בארץ הציעו קומבינות. חלק מהנציגים יחסיים לאומה, חלק אזוריים. מה שאתה רוצה. וגם הדברים הראשונים, מה שהאומה רוצה. ואם הנביא אמר, זה לא מספיק. שמואל הנביא, המליך את שאול, ובני מליעל אמרו מה יושיענו זה, חזר הביתה לגבעת שאול. הוא לא זוכה לאמון. שמואל הנביא מינה את דוד מלך, וכלום. הוא לא היה מלך, כי העם לא הסכים. אביגיל אמרה לו, לא יצא, תבחר בעולם. אתה עוד לא מקובל בתור מלך. אחר כך היה מקובל. לכן, איך שרוצים, איך שהאומה רוצה. אגב, גם נציגי המפלגות. זה איך שהמפלגה רוצה. פה פריימריז, כל הבוחרים. פה, אני לא יודע, מרכז המפלגה. פה מועצה מסדרת. פה ועד הרבנים של המפלגה מחליט. הזכרנו כמה פעמים שצריך לתת ביטוי בכל הגוונים באומה. איפה זה כתוב? קודם אמרנו מה שהאומה רוצה. ואם האומה רוצה הסכמה לתת ביטוי לכל הגוונים, כל הגוונים. זאת אומרת, לא חצי בן אדם. מבינים, חסימה. נכון. סנהדרין שהקים משה רבינו, כל שבט שישה. 72, מיותר, ידוע. סנהדרין. שלמה המלך, נציבים. מינה נציבים מכל אזור, על האזור. ולכן, לפי זה, זה לא טוב אזורי. על אף כל הבלגן, צריך יחסי. אפשר לקבל שוט אורח משפט? על אף הבלגן שזה גורם. איך פותרים את הבלגן? אני לא יודע. שברו את הראש. יש פה באורח משפט הרבה הלכות, בחירות, שופטים, עניינים, תקנה בדבר האקליפטוס, הלכות דיינים, חושן משפט, הלכות דיינים, עמוד ראש א', ועד כמה הדבר מסכים? אתה השאלה. לא מצאתי שום יסוד, אחי, עיינתי במכתב כבוד תורתו, הרב חיים ברודי בפראג, לא מצאתי שום יסוד לערעורו של הרב, המערער על הבחירות היחסיות, מאחרי שנעשו על פי הסכמת רוב הציבור. והרי אפילו אם היה זה באמת נגד דין תורה של אחרי רבים להטות, וכסברתו של הרב הנ"ל, הרי דין פשוט הוא שיכולים הציבור להסיע על קיצתן. כלומר, להכריח אנשים לעשות מה שהוא מחליט.
אתה מוכר בשר יום א', אתה יום ב', אתה יום ג'. למה? שיהיה סדר. מכרת על יום שלך? לא. לוקחים את הבהמה, זורקים אותה. עונש. הציבור יכול. שלא יהיה בלגן. כשהם מתנים על פי הסכמת הרוב. הרוב רוצה שיהיה סדר. גם כשבדבר שהוא לא כדין תורה. כבואר בבבת בתרא דף ח עמוד ב. רשאים בני העיר לתנות. למדנו בבא בתרא. על המידות ועל השערים. ודעת הפוסקים שם הוא אפילו מפלגה מיוחדת. כבני אומנות אחד, מפלגת השוחטים. מפלגת מוכרי הגלידות. יש להם זה הכוח להשיא על קיצתן. והסכמתם קיימת. אלא דעיך, דעיקה אדם חשוב. צריך שיהיה גם כן בהסכמת החשוב שבעיר. אם יש תלמיד חכם גדול, צריך אישור שלו. למה? שלא יהיה עוול. אבל אין. אדם חשוב. מה אין עכשיו אדם חשוב? אדם חשוב שהציבור קיבל אותו לפקח העניינים הפוליטיים. לא רב גדול. אבל אין אדם חשוב בימינו. אולי אצל החרדים יש. פעם הייתי בקיבוץ שלבין, במשרד. אנחנו מקבלים על עצמנו את הרב, שכחתי שמו כנהוג, וכל ענייני היישוב צריכים לקבל אישור שלו. טוב, אדם חשוב. שביתת מורים, שוברת הרב פיינשטיין, מותר? צריך אישור אדם חשוב. אין אדם חשוב. איך דאיקה אדם חשוב? צריך שיהיה גם כן בהסכמת החשוב שבעיר, שהוא חבר העיר. חבר העיר, מועצה מקומית. וגם הדבעינה, זאת אומרת, אם ההסכמים בין השוחטים, רגע, אתם עושים כל מיני הסכמים, ואנחנו רעבים. נכון. חבר העיר. עושים הסכם למכור פי שלוש. לא, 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 לא. איך זה נקרא? קרטל. לא, לא. וגם הם, וגם הדבעינן, אדם חשוב דווקא, במקום דאיקה אדם חשוב. כבר כתוב הפוסקים כדברי הרמ"א, באגר חוזה משפט, סוף סימן ר' ל"א, שהוא דווקא במקום דאיקה פסיד על אחרים. אז האדם חשוב יכול להתערב, הרב. זאת אומרת, אתם, השוחטים, החלטתם משהו, שכוח, אבל הבן אדם הוא מפסיד מזה. כמו שאמרנו, קרטל. כל יצרני הצלחות עושים הסכם ביניהם שזה יהיה פי חמש. אין תחרות, כולם פי חמש. לא, לא, אסור, פה, כל מדינה, אסור קרטל. סייד על אחרים, וכתב הגר"א שם בביאוריו, שהוא מטעם דלפו כממונה, באי, לא יודע, בדין חשוב. אבל בשערי תקנות, מתקנים כל מה שירצו, על פי הסכמתם. ולא רק העיר, אלא אגודה מקצועית, המכונה בלועזית גילדה. ובאמת, מהדין הזה, שבני אומנות בעניינים שלהם, דינם כבני העיר כולה, בגמרא, רשאים בני העיר. לא חייב כל בני העיר, בני העיר שבזה. להשיא על קיצתם יש סעד גדול לבחירות היחסיות, כמו היום, מדינת ישראל, שרי המפלגות, יש להם לכל אחת איזה עניין מיוחד, שמתייחדים בו. מדינם כבעלי אומנויות. כמובן, אז, בזמן הרב קוק, לא היה מדינה.
אבל היו מפלגות, אני יודע מה, לוועד העיר, לוועד העיר היהודי, כל מיני. גם לפי קום המדינה, הנהגת התנועה הציונית, כל מיני בחירות. שהרי המפלגות, יש לכל אחד מהם עניין מיוחד, שמתייחדים בו, ודינם כבעלי אומנויות. והסברה נותנת שאם כל בעלי אומנויות יכולים להסיע על כיס שטן ודינם כבני העיר, צריך שיהיה מנהגם בסדר של בחירות גם כן כבני העיר. מותר אגודה מקצועית עם הצבעות, אבל הצבעות כמו שעושים בעיר. כי הרי הם חלק מן העיר, צריך שהעיר תסכים. ואם היו מתאספים מערים רבות לעשות איזה דבר של ציבור כללי, ודאי אי אפשר לעשות באופן אחר, כי אם שיהיו נשלחים צירים או בחורים מכל עיר ועיר, לפי ערך מספרה, הוא הדין לכל בעלי אומנויות שבה, לכל המפלגות שהן דומים לבעלי אומנויות כמו שכתבנו. בעצם הטענה שהנבחרים מצד חלק אחד אינם יכולים להיות בכלל המנהיגים את הרוב שלא בחרו בהם. אז זה לא הולך, מה פתאום? הלא מופרכת היא מיוסוד הבחירה הראשונה של שופטי ישראל, 70 עסקנים. ואמרינן בסוגיה דה סנהדרין שנבחרו 6 מכל שבט, והרי אחר כך כולם ביחד דנו את הכלל. ולא שואלים מה הוא משבט ראובן ידון אותי משבט שמעון, מי אתה בכלל? ודמי ממש לבחירה יחסית שכל חלק מהציבור המסומן באיזה חילוק מיוחד בוחרת באי כוחו. ואחר כך כולם מנהיגים את הציבור בכלל לא. ומדברי סוגיה בבבלי ירושלמי משם ביותר מוכר שזה היה דבר פשוט שצריך לבחור מכל שבט ושבט. ושם לא היה אפילו לפי הערך, שלא פחדו מהשבט הממועט במספרו ולא העדיפו לשבט המרבה במספרו. כל שבט אותם נציגים. ותסתכלו במספרי השבטים, ובוודאי יש הבדלים גדולים ביניהם. אולי היה זה על פי הדיבור. כי זה לא הגיוני. אבל לכל פנים רואים אנו שזו היא מידתה של תורה, לבחור ממונים מכל חלק רשום, חשוב, מהציבור. וחוזרים אחר כך כל הנבחרים ומנהיגים ביחד את הציבור כולו. ומתאים העניין לדין לדרך התורה, שמצווה לשבת לדון את שבטו. ומצוות העמדת שופטים היא בייחוד שופטים לכל שבט ושבט. יש שופטים של השבט. אם יש בעיות, יש הסנהדרין הגדולה. שאפילו אם יש בעיר אחת משני שבטים, עושים שני סנהדראות. אז אתה רואה, כל שבט כעניינו. יש בעיר, נגיד, אשכנזים וספרדים, אז יש רב אשכנזי, רב ספרדי. זה לא חייב להיות, יכול להיות שהרב אשכנזי יודע מה שאומר הספרדים ולהפך. אבל בעיקרון זה ככה. אלא שאם היה כן במציאות תלוי בפלוקתם דלקמן, כמו שיודע למה אני מדלג. אי אפשר לקפח את זכויותיהם, שלא יהיה להם אמונה מצידם. וקל וחומר שמסכימים להתאחד בהנהגה אחת, שאי אפשר שיפסידו בשביל אהבת השלום ואחדות מצידם. בגלל אחדות אהבה ושלום אני אפסיד? אני רוצה נציגים שלי? שיגנו. האינטרסים שלי, ולעניין שלום, בוודאי דעת הציבור תהיה סומכת רק כשיהיה להם בכוח גם כן מצידם בנהגת הכלל. אם אין לי נציגים מהציבור שלי בממשלה, אני לא סומך על הממשלה. אבל יש נציגים, הם לא כל הממשלה, אבל יש נציגים, אני סומך על הממשלה. וזהו, קל וחומר, מדין זבלה, שהביא עסקי יחידים, זבלה. זה בורר לו אחד, זה בורר לו אחד, והשניים
מעוררים שלישי. אז אני נותן בהם אמון. כי יש הנציג שלי, נציג שלו, נציג. בסדר. נאמרינן שם, זה בורר לו אחד, זה בורר לו אחד, יצא הדין לעמיתו. רש"י, דצייתו בעלי דינים, הם מצייתים. דסבר החייב, הרי אני בעצמי בחרתי האחד. ואם היה יכול להפר בזכותי, היה מהפך. והדיינים בעצמם, נוחה דעתם להפר בזכות שניהם, מפני ששניהם מרורים. לא להוות, אלא מת זכות. ואם הוא דרך משובח בעסקי יחיד, לרדוף את דרך היושר והשלום, על ידי שכל אחד יש לו בא כוח מצידו, קל וחומר בעסקי רבים, ושלום הציבור בכללו, שאין לנו דרך יותר רצויה, כי אם שתהיה כל מפלגה מפויסת, על ידי מה שתדע, שיש לה בא כוחה, ומהפך זכותה בנהגת הציבור, שזהו דבר שאי אפשר, כי אם על פי הבחירה החסידית. אגב, לפי זה, לא צריך לעשות קואליציה. צריך לעשות ממשלה מקיר לקיר. כי אם זה קואליציה, בין שם המפלגה שלי, אני לא נותן להם אמון. וחוץ מזה, אין שייך לומר שהבחירה היחסית היא נגד דין תורה של אחרי רבים להטות. על ידי זה שהמיעוט יש לו גם כן איזה צד הכרעה. על ידי הצעירים הבאים לחלקו, על פי מספרו, שהרי אם לא ימלאו את דרישת המיעוט, אז כל אלה המיעוטים החפצים להגן על זכויותיהם יעמדו מרחוק, ולא יתאספו כלל באספת הציבור, ולא יהיה נוהג בהם דין אחרי רבים להטות, שכבר הסכימו הפוסקים שאין שיחזקים כשהרוב בא מכוח כולם. אחרי רבים להטות, זה לא שאני הולך לרב הזה, מה אתה אומר? מותר. אסור? מותר? מותר? זה לא אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות זה רובו מתוך כולו. כלומר, כל הרבנים ישבו בחדר אחד, כל רב אמר מה שהוא חושב, כולם יקשו כל הקושיות שבעולם, ואחר כך הצביעו. אבל ככה אני שואל זה, זה, זה. הרב הזה לא יודע מה אומר הרב הזה, וזה לא יודע זה, ולא התווכחו ולא דנו. זאת אומרת, שאם המיעוט לא משתתף באספה עם הרוב, החלטת הרוב זה לא אחרי רבים להטות. צריך שהמיעוט יהיה נוכח ויהיה חלק ויכול להביע דעתו. אבל אם אתה מדכא אותו, הוא לא בא, אז אין אחרי רבים להטות. איפה הנה? הנה פה. שכבר הסכימו הפוסקים, הרוב בא מכוח כולם. רובו? רובו מכוח כולו. רובו. רובו מתוך כולו. אבל כן, רק אז יקבע אצלם כוח הציבור באופן ששייך בהם דין תורת אחרי מלטות, דווקא כשתתמלא דרישתם של המיעוטים המחולקים בצביון שלהם, שהוא כשיתנו לבאי כוחם לבוא בסוד המנהיגים. אני מיעוט קטן, עוד פעם לא מיעוט קטן, ארבע חבר'ה. רציני. מותר שיהיו לי הנציגים שלו. שרק אז הם מצטרפים מדעתם עם הציבור בכללותו. ואז אחרי הצירוף, הלא כל דבר ייעשה על פי הכרעת הרוב, או על פי פרטי התקנות שהוסכמו על פי הציבור, איך להתנהג בנטיות שיש בהם חילוקי דעות, ולא שייך לומר על זה כלל שהוא נגד דין תורה. כלומר, למשל דבר ארצות הברית, הרוב לא יכול להחליט כל דבר, כי יש חוקה. אי אפשר לחוקק חוק נגד החוקה, אלא אם כן תשנה את החוקה, והחוקה לא משנים. אז הציבור, יש כללים של הציבור, והרוב לא יכול לשנות. ואין שום ספק בזה, שכל העניינים שבינם לחברו, שייך בהם מחילה וויתור, בין ביחד בין הציבור. הקבוצה הזו מוותרת קבוצה אחרת, שיש כללים, איך להנהיג, אף פעם שזה לא עם תורה. אתה שברת לי את הטייפ, על פי דין תורה צריך לשלם, אני מוותר לך. תודה רבה. לא, אני לא רוצה, אני רוצה לשלם. לא, לא, לוותר. בסדר. תמיד אפשר לוותר. שזה דין תורה ממש. ומאחר שכך עלתה הסכמת הרבים, ומנהגם,
שהיו הבחירות על פי היחסות, כדי להימנע ממחלוקת, שזהו דין תורה ממש, וכן אומרים לבבם, מציע להם, אמר רבי, אמר, לא ראית, אני מדלג, אבדה, מדרינה נבטה, בסימנים. דין יחלה לבעל אבדה בכך, ופרש רש"י, שכל עובדי עבירה, אבדה, נחלה שתהיה דעת זו, בישראל, למיטב סימנים, אף על פי שמן התורה אי אפשר להחזיר על פי סימנים. אבל כולם נוח להם בזה, אז הם מוותרים, אף על פי שהתורה זה לא מספיק. וכן הוא בדף י"ב עמוד ב', עניים גופיו ניחא להם כי יחי אגרו לדידו נלכוד מנהיו ידו ידו. והרי יש לנו הלכות מדינה שאינם כדין תורה, לא נגד התורה, אבל דבר אחר, כדתנן במציע, שומרי פירות אוכלים מהלכות מדינה, אבל לא מן התורה. אם אתה עובד בשדה, מותר לך לאכול. אם אתה שומר, אסור לך לאכול. אבל הלכות מדינה אתה יכול לאכול. אז תאכל. אבל אתה גנב. אני לא גנב, הלכות מדינה. כי זהו נגד דין תורתנו הקדושה. אלא שהוא דין תורה גמור, מאחר שכך נהגו. וקל וחומר כשהציבור מסכים על זה. ועד כמה הדבר מסכים לדרך התורה, שיהיו באי כוח מכל חלק מחלקי הציבור שיש בהם שינוי באיזה צד, ולא נאמר שהרוב לבדו יהיה הסורר בכל. אנו רואים מדין מעמדות של הקורבנות, שמשנה שלמה המעמדות מייסקים את כל עם ישראל. שהוא מדבר פשוט, שאין קורבנו של אדם קרב והוא אינו עומד על גביו. אבל אי אפשר כל עם ישראל יבוא, צריך נציגים. אבל הנציגים צריכים להיות נציגים שלי, אחרת אני לא נמצא, אז כל הקורבן ציבור לא שווה. ועל כן תקנו מעמדות שיהיו שלוחי כל ישראל, כמו כתב הרמב״ם וכל מקדש, ותנן אתם שיהיו אנשי המעמד מכהנים, לוויים וישראלים. ולא נהגו לברור מהרוב לבדו. הרוב זה לא כהנים ולוויים. כי דרך הישר והטוב הוא ליתן יד ושם לכל חלקי הציבור. בכל דבר שבקדושה ובכל סדר של הנהגת הכלל. וכן הוא בעיקר דין של מצוות מינוי סנהדרין בספרי שיהיו בבית דין כהנים ולוויים. אף על פי שזה לא בדיוק על פי התהליכים איך בוחרים, אבל הם חלק חשוב מהאומה. ופשוט הוא שיחד עם החברים הישראלים שהם על פי המספר הרוב, צריך שיהיו בו גם כן כהנים ולוויים, כדי שימצאו מכל חלקי האומה בבית דין. כי יש להם מה לומר. הם שונים הלוויים, הם מורים, הכהנים. ומזה אנו למדים דוגמה לממוני הקהל, שכתבו הפוסקים שדינם כבית דין לענייני הציבור. ממוני הקהל זה כמו בית דין, לענייני הציבור. הממשלה כמו בית דין. שכך היא המידה הנכונה שיהיו כלולים מכל החלקים, אפשר לסגור את הדלת, מכל החלקים שיש בהם התייחדות מפורטת בפני עצמה. ומאחר שאנו רואים שאפילו בעניינים שראויים הם להיות משותפים בכל הציבור, היו לפעמים בלאומנויות, על פי חילוק אומנותיהם, מחולקים כמו ציבור בפני עצמו לכל אחד, כמו לעניין פרנסת עניים, שבוודאי הוא חובה כללית, וכופים בני זה זה ליתן לקופה של צדקה עם בני המדינה, כלשון הרמב״ם. ומכל מקום ראינו שבאלכסנדריה של מצרים היו כל בעלי אומנויות בפני עצמן, בבית הכנסת, בית הכנסת הגדול. פה נגרים, פה סנדלרים, פה. היו שם 60 ריבו, כפליים 60 ריבו. וכשהיה אני נכנס לשם, היה מכיר בלאומנותו ומשם את פרנסתו. אני נגר, פה יש לי נגרים, בבקשה. תנו לי. אתה רואה? ש... למה הוא? תרפה על כולם לתת לו. למה רק הנגרים צריכים לפרנס את הנגר? כל כלל ישראל. הסכימו ביניהם שבזה זה בסדר. ובוודאי, אם כל אלה בעלי אומנויות רוצים להשתתף לקופה, הדין היה שיהיה להם
باي كوخ مشلاهم كوخال شوتافين بعسك اخر شكل احد مختص مشلو شوتافين شيش لو رشوت شي فكر عن عنيانا هو بكوخو هو ديميان الصيبور ما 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 انت مخلي كسف انت مع نجارين وما انتم لو جاليم اوتانو אין ספק שיש להם רשות לדרוש שיהיה להם באי כוח לפי ערכם במספר, וכבר ביארנו משהו פשוט לבעלי אומנויות, לאו דווקא הוא, אלא ידוע הדין כל בעלי מפלגה שיש להם עניינים מיוחדים, שמחלקים אותם מהציבור בכללו, כבעלי אומנויות הם דומים, והדרך הטובה והישרה היא שיהיה להם באי כוח לפי כמותם. שכחתי לומר, בממשלה זה קואליציה, אבל בכנסת זה כולם. מי שמחוקק חוקים זה הכנסת, זה לא הממשלה. מונטסקיה, פילוסוף פוליטי צרפתי. הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת והרשות השופטת, בתי משפט. הרשות המחוקקת זה הכנסת, והממשלה רשות המבצעת. ואסור לממשלה לבצע דברים שהכנסת לא רוצה. לא, אפשר הצבעה, לא רוצים, הם כפופים לכנסת, אלא כמובן בימינו הכנסת זה בעיה, כי זה 50-50 כמו שאומרים באיטלקית. אבל אנחנו רוצים שהכנסת יהיה טוטי פרוטי, כמו שאומרים באיטלקית. מה זה טוטי פרוטי? טוטי כל, פרוטי פירות. כלומר, יש לך קופסת שוקולדים, שוקולד אחד בפנים תפוז, תפוח, ויש כל הטעמים של כל הפירות. טוטי פרוטי זה נקרא. פה לא צריך. לימוד גמרא הוא טוטי פרוטי. למה אמרתי טוטי פרוטי? כי קודם אמרתי 50-50. רומאים, טוב. הוא הדין כל בעלי מפלגה שיש להם עניינים מיוחדים שמחלקים אותם מהציבור בכללו, דעות אחרות, כבעלי אומנויות הם דומים, והדרך הטובה והישרה היא שיהיה להם באי כוח במינויים לפי כמותם. וכשם שהיא דרכה של תורה להשגיח על רצונם של חלקי הציבור להתחשב וזכויותיהם במינוי הזקנים, סנהדרין, שהוא בית אב, דוגמה, עיקרון, ללמוד מזה על כל אופן שיש בציבור חלקים שונים, שלא יעשה שום עוול לחלק אחד ולומר שהוא מתבטא לגמרי דרך הרוב הכללי. כמו כן אנו רואים במינוי הנשיאים בשביל חלוקת הארץ, שאמרה תורה ונשיא אחד, נשיא אחד ממטה, ומזה על פי לנו לדורות בהלכות שליחות וביאת כוח כנברים וקידושים מבית, ומסקנה שם מיני ליתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, שבדים מעמידים לאפוטרופוס, תודה אפוטרופוס ונשיא אחד, נשיא אחד מטה תיקחו. תלמוד לומר, נשיא אחד. ודין נותן שכל חלק מחלקי הציבור הרי דינו כשותף, שאין שייך לומר שיתבטל חלקו ברוב. אנחנו 10 שותפים ויש לנו תפוזים. 9 מחליטים לחלק את התפוזים. לא נכון, זה תפוזים גם שלי, צריך הסכמת כולם. אז הכל שותפות זה תקוע. לא. אתה כל הזמן מתוקע אותנו, אנחנו מפרקים כל השותפות, מותר, ובונים לעצמנו שותפות חדשה בלעדיך. אבל כל הזמן שהוא בשותפות, הוא אי אפשר לכפות אותו על פי דעת אחרים. הרי דינו כשותף, שאין שייך לומר, שיתבטל חלקו ברוב, ואביא בכלל ממונה לא בטל. נתערב שקו שלו ב9 קווים של חברו יאכל הלאה וחד. יש ביטול ברוב. קו אחד תערב כשר, ביטול ברוב. אז יש לי תפוזים, יתערבו בתפוזים שלכם, בטל ברוב נאכל. זה לא ככה. ואם לא על ידי התקנה הזאת של בחירות יחסיות, יוכל הדבר לבוא לידי פירוד. הוא פירוד בקהילות. אז יש לו 2 קהילות, 3 קהילות, כי אתה לא נותן נציגות לכל קהילה. שהרי פשוט הוא, שאם לא יפויס המיעוט, יעמיד לו במה בפני עצמה, ומצד הדין גם כן,
לא יהיה אפשר למחות בידו. כי כיוון שכל עיקר יסוד איגוד הציבור בא מטעם שותפים, ואם נזדמן הדבר שחלק אחד מהציבור יש לו עניינים שלו, שלא יוכל להגן עליהם, על ידי מה שמתבטא לגמרי, אין לו שום, אין לו שום בא כוח במנהיגי הכלל, אין לו נשיג, ואז הלא יש לו הפסד, ואז יהיה דינו כשותף שחולק במקום הפסד שלא מידת חברו. וכדי למנוע מכלכלות אלו, אין לנו דרך טובה וישרה מבחירות היחסיות. הרבה נשיקות, כל חלק מהציבור. עמוד קופצה דיטת. תלמדו לפני, אחרי הבחירות. אז זה לא כמו באמריקה, שזה בחירות אזוריות. אלא אם כן, כל אזור הוא משהו מיוחד. אבל זה לא ככה בארץ. לא יודע אם זה ככה באמריקה. אבל בשביל שיש הבדלים. צפון ארצות הברית ודרום ארצות הברית, זה ממש לא אותו ראש. אפילו פעם הייתה מלחמה, מלחמת האזרחים. נהרגו 700,000. זה לא אותו ראש. ואלה היו נגד עבדות בצפון, ואלה בעד עבדות בדרום. זה אמריקאים שונים. הצד השווה שבהם שכולם זבל, אבל יש סוגים שונים של זבל. ראיתם פחי אשפה לפלסטיק, לזכוכית, וזה. You understand? צפון ארצות הברית. You understand? דרום ארצות הברית. You understand? You understand? מחלוקת ארצות הברית. טוב. הבנו את הרב קוק. ברוך השם.